בוקר טוב רבותיי, היום יום שני לסדר פרשת אמור, 27 ימים, 7 ו-20 יום לעומר בשנת תשע"ג. ממשיכים בהלכות שלנו. אתמול דיברנו בדין מי שמתפלל בביתו וביתו סמוך לבית כנסת, האם זה טוב, האם זה בסדר, האם יכול להישאר בביתו. אמרנו שבכל אופן תמיד זה עדיף להתפלל בבית כנסת, כמו שאנחנו עוד נבין, ותלוי אם האדם חולה או אדם זקן, אז אפשר להבין אותו. אז עוד שאלה בעניין הזה. נניח שהנה שאלה מאוד מאוד רלוונטית, ובפרט להיום. אני זוכר פעם אחת יצא לי לעשות שבת בלונג איילנד. והלכתי לבית הכנסת הגדול ביותר של האשכנזים שמה להתפלל בשבת. אני מאז משתדל שלא ללכת לבתי כנסת אשכנזים גדולים. לא שמעתי לא קריאת התורה ולא שום דבר. כל הזמן אנשים רק מדברים המון, היו יותר מ-400 אנשים. וכל אחד באיזה עסק מדבר עם חברו. והרב צועק במשך הקריאת התורה, תקשיבו, שקט, שום דבר. אמנם אני מוכרח לציין שגם פעם לפני הרבה שנים, אני לא יודע אם זה עדיין קיים, אבל בבית הכנסת המפואר הגדול של שערי ציון של הסורים בברוקלין, אותו דבר ביום שבת, מה אני אגיד? אני מקווה שמאז, כי אני מדבר לפני יותר מ-30 שנה כשהייתי שם בשבת, ממש נדהמתי לראות את הרעש, לשמוע את הרעש הזה, ולא הצלחתי ממש לשמוע את קריאת התורה כדי בעיה. עכשיו בעניין, הנה השאלה. נגיד שיש קהל רב בבית כנסת גדול, והרעש גדול, וקשה לשמוע את החזן ואת קריאת התורה. אבל מה, יש אפשרות לארגן איזה מניין 10 בבית. הולכים לאיזה בית, אתם יודעים מה, יותר מדי רעש בבית כנסת, לא שומעים כלום. בוא נעשה מניין שקט של 10 אנשים בבית, שאפשר לפחות לשמוע את כל התפילה וקריאת התורה בבהירות ושקט. אז זה השאלה עכשיו, מה עדיף יותר? האם יותר כדאי להישאר בבית הכנסת, איפה שברובעם הדרת מלך, אבל מצד שני הרעש ומי יודע כמה לשון הרע וכמה זה במדברים, אם זה בשעה שאסור להפסיק, אם זה בשעה אפילו שמותר להפסיק. או שבמצב כזה יותר טוב אולי ללכת לבית ולעשות מניין של 10 יחידים. שאלה מאוד רלוונטית. אז התשובה היא כזאת. נכון שברובעם הדרת מלך אין כמו בית כנסת מלא. מצווה גדולה להתפלל במקום של רבים. ככל שיש יותר מרובים אנשים, ככה הקדוש ברוך הוא אינו מואס בתפילת הציבור. ידוע שכמו שהסברנו הרבה פעמים, ואפילו כשיש ביניהם הרבה חוטאים, עדיין כשיש ריבוי של יהודים מתפללים, ככל שירבה הקהל, כן עדיף להתפלל איתו. ככה מובן בדברי הפוסקים. אבל במשנה ברורה בסימן שלנו, בסעיף קטן, כ"ח כתב, והנה לשונו. כתבו האחרונים, שאם יש בית כנסת של רוב עם, רוב בלבול, ככה הוא כותב, תעיין שמה, בסעיף קטן, כ"ח בסימן צדיק. אם יש בית כנסת ששם יש המון אנשים, אבל אם זה רוב עם, רוב בלבול, ואין אדם שומע לא תפילה ולא קריאת התורה, יותר טוב להתפלל בביתו אם יכול לארגן 10 אנשים. אז אני מוסיף שבימינו נתרבו בתי הכנסת שפאר והדר בהם ומצוי בהם קהל רב, אבל למרבה הצער קשה לשמוע לא תפילה ולא קריאה, ובפרט שמסביב אנשים שעוסקים בשיחתם, יכול להיות שיחות חול שיש בה גם לשון הרע, גם ענייני מסחר. הרב צועק כל הזמן שקט ואין מי שיחוש לדברו. ככה ראיתי כהנה וכהנה כמו שהתחלתי את הדיבור היום. אז ברור שבאופן זה יש להעדיף מניין שקט, ואפילו בבית הדברים ידועים. כי יש כאלה שבאים אליך בשאלה, אבל יותר טוב להתפלל בבית כנסת גדול. נכון, אתה צודק. אבל במקום שאתה יכול לשמוע את קריאת התורה כמו שצריך, המצווה הזאת
היא עולה על כל מצווה אחרת של תפילה ברבים. זה כאן אתה מקיים את המצווה כדת וכדין. אז זה כמובן תלוי במצבים. אם יש בית כנסת גדול שיש בו הרבה אנשים ובכל זאת השקט שולט, אהלן וסהלן, ודאי שאין כמו זה. אז אנחנו נבוא לשאלה זאת. עכשיו שהתרנו את הרצועה בעניין הזה, נשאל את השאלה מה יותר עדיף להתפלל. האם בבית כנסת ואפילו ביחיד, או להתפלל בבית עם מניין 10? התשובה היא ודאי פשוטה. אני חוזר על השאלה. הרי אמרנו שמאוד מאוד חשוב להתפלל בבית כנסת. שם מקום קדוש, התפילה יותר קדושה. אז האם עדיף יותר להתפלל בבית כנסת אפילו שאין לך מניין שמה, או להתפלל בבית איפה שיש לך, בבית שאין בו קדושה, אבל אתה יכול להתפלל במניין 10? התשובה היא פשוטה ודאי. אז התשובה היא כזאת, אף על פי שתפילת בית כנסת בתוך אולם בית כנסת חשובה ועדיפה מתפילה בבית, זה ברור. אבל אם אין לו מניין 10 בבית הכנסת ובבית יש לך מניין, כתב במשנה ברורה בסימן שלנו בסוף סעיף קטן כ"ח שתפילת ציבור עדיף. כלומר, יותר חשוב במקום איפה שיש לך מניין. מלך. לא, עזוב עכשיו רוב עם, דיברנו על רוב עם הדרת מלך, עכשיו מדברים מה יותר טוב, להתפלל בבית הכנסת אפילו כשאין לך מניין, או להתפלל בבית איפה שיש לך 10 אנשים. אז כאן המשנה ברורה אומר, אף על פי שוודאי תמיד חשוב להיות בבית כנסת, למשל אם אין לך מקום, באף מקום אין לך מניין, אז לפחות אדם משתדל להתפלל בבית כנסת אפילו ביחיד. אבל כאן האלטרנטיבה היא שאתה יכול להיות באיזה בית ושם יש 10 אנשים. אז ודאי זה פשוט, זה פסק ברור, תפילת ציבור עדיף, ודאי יותר חשוב שיהיה לך מקום עם מניין. בשם הפרי מגדים המשנה ברורה הביא שעדיף בבית במניין מאשר בית כנסת שאין בו מניין, חוץ מקדיש וברכו, ככה הוא הוסיף. הכוונה דהיינו שלקדיש וברכו יש מניין. נגיד יש לך בית כנסת, ובבית הכנסת לא יהיה לך מניין בכל התפילה, אבל בשעת קדיש יהיה לך מניין, או בשעת ברכו את השם המבורך יהיה לך מניין. אז הפרי מגדים פוסק שגם ככה עדיף יותר בבית במניין רגיל מאשר בבית כנסת שאין בו מניין אבל מציעים לך שקדיש יש 10. מובן? זה פשוט, הדברים פשוטים כאן. עוד שאלה להיום. אם אדם נאנס, כלומר אין לו ברירה, לא היה יכול להתפלל בציבור. יש הרבה סיבות למה אדם לא יוצא לו להתפלל בציבור, הוא מתפלל רק ביחיד. האם במקרה זה יכול להתפלל בביתו, או יכול להתפלל בכל מקום שהוא רוצה? אומנם השאלה, כבר אמרנו שוודאי להתפלל בבית כנסת אפילו ביחיד יותר טוב מאשר להתפלל ביחיד בבית, זה ברור. אבל אני רוצה לענות בשתי דרכים לענות לשאלה הזאת. א', אם אין לו ברירה, ואם מוכרח להתפלל ביחיד, אז הנה דבר שמציע מרן בשולחן ערוך. עוד פעם, אין מניין. אתה חייב, הכוונה לא שאין מניין, אין לך ברירה, אתה לא יכול להתפלל בציבור. אז אתה מתפלל ביחיד, ואתה חייב להיות בבית. נניח שהוא חולה, או נניח שיש לו איזה דבר שהוא לא רוצה להראות בחוץ. צרעת, מי יודע. הוא לא יכול להיות בציבור. אז הוא חייב להתפלל ביחיד. אז מה יעשה כדי להמעיט לפחות? כי הרי סוף סוף תפילה בציבור המצווה היא גדולה מאוד. ומדובר כאן באדם שמתפלל בלאו הכי. אז מרן בא והציע דבר כזה. שהאדם הזה צריך להשתדל לפחות להתפלל ביחיד, בבית, אבל בזמן שכל הציבור מתפללים. נניח הוא יודע שבשבע מתפללים הבית כנסת הגדול שלידו. אז הוא מכוון את התפילה שלו בבית שיהיה באותה שעה שמתפללים האנשים בבית הכנסת. זה לפחות תקנה טובה. כך פסק מרן בסימן צדיק בסעיף ט'
אנוס שאינו יכול לבוא לבית הכנסת, יכוון להתפלל בשעה שהציבור מתפללים. כדוגמה לכך, הרמה בהגהה הוסיף ואמר, ככה אותו הדין, כן הוא הדין בבני אדם. נגיד אתה דר ביישוב, באיזה כפר שאין בו מניין, אין להשיג, אין בית כנסת, אין שום דבר. אתה גר נגיד קיבוץ, איפה המפטן יש בתי כנסת שם, אבל נגיד זה במקום אין מניין ואין בית כנסת. אז מה אתה עושה? בכל זאת אתה יכול להתפלל ביחיד, אבל אתה רוצה למצות מה שאפשר לקבל במצווה. אז אומר הרמה, כותב, מכל מקום, אם אדם כזה אין מניין ביישוב שלו, אז מוכרח להתפלל שחרית וערבית בזמן שהוא יודע באיזה מקום הציבור מתפללים. באותו זמן, לכוון אותו זמן. אם כן, אנחנו מבינים כאן שיש תמימות דעים בין מרן לבין הרמה בעניין זה. זה דרך אחת. דרך שנייה, אם נאנס, מדובר על אדם זה שאנוס, לא יכול להתפלל בציבור, מוכרח להתפלל רק ביחיד. אז קודם כל הצענו לו שיתפלל לפחות בזמן שהציבור מתפלל. עכשיו יש דרך אחרת. האדם נאנס ולא הצליח להתפלל באותו זמן שהציבור מתפללים. לא הצליח. נגיד היה אנוס וקם מאוחר, ועכשיו הוא מתפלל, לא רק שהוא מתפלל ביחיד, אלא גם אין לו את האפשרות הזאת להתפלל באותו זמן שבית הכנסת הגדול מסביב מתפלל. עבר הזמן. אז עדיין יש עליו איזושהי חובה קטנה במידה ויכול. אם עדיין חלה עליו ההשתדלות ללכת לבית כנסת בקרבת מקום. יש לו בית כנסת קרוב אליו, פתוח, או שיכול להשיג את המפתח, אבל אין מניין, אין שום דבר, כי כבר גמרו. אז עליו להשתדל לפחות ללכת איפה שיהיה לבד בבית הכנסת ומתפלל. אם פתוח, אף על פי שאין שם מניין, צריך להתפלל שם. כך פסק מרן שמה, וזה הובא לא מדבריו, אלא מדברי רבנו יונה בשם הגאונים, בלשון כזה. ככה הוא כותב, מרן. וכן אם נאנס ולא התפלל בשעה שהתפלל הציבור, והוא מתפלל ביחיד, אף על פי כן יתפלל בבית הכנסת, אם אפשר שיהיה פתוח. ומשנה ברורה כתב שמה בעניין זה בסעיף קטן למד ב', כתב מה הסיבה באמת, למה כל כך צריך לשים לב שאדם מתפלל בבית כנסת אפילו שאין לו מניין. הוא כותב במשנה ברורה שהבית הכנסת זה מקום קבוע לקדושה, זה לא מקום שהקדושה פורחת. אם מתפללים שם כל יום, אז הקדושה נמצאת כל הזמן, ואז תפילתו מתקבלת שם יותר. אתה מבין? משה, אתה מבין? במקרה ולא יוצא לך, אתה בכל זאת בא להתפלל. הוא מצלצל לגבאי ואומר לו, אתה יכול לפתוח לי את בית הכנסת? אם פותח לך. כמובן, אם הוא אומר לך, חביבי, אני בעבודה, לא יכול, ואין דרך אחרת, אז אתה פטור. מובן? שאלה אחרונה להיום. עוד בדין ההוא שאדם שנאנס. כלומר, אתה יודע, כשאומרים נאנס זה לא בשוגג. בשוגג הכוונה, יש לו עדיין איזשהו פגם, יש לו עוון. שהוא צריך בזמן בית המקדש, אפילו על חטא בשוגג היה צריך להביא קורבן. למה? איכשהו יש לו אשמה. אבל כשאומרים אנוס, אין לו אשמה. פשוט אין לו ברירה. כלומר, אין לו מה לעשות. בשוגג, נגיד אדם שכח. זה בגלל שהוא מזלזל. אם לא היה מזלזל, הוא לא היה שוכח, למשל. אבל זה עדיין נחשב שוגג. אז זה לא כמו לעשות במזיד. אתה מבין? אבל אנוס, זאת אומרת, אדם רוצה והוא מוכן, אבל לא יכול בשום אופן. כמו חולה למשל, זה נחשב אנוס. או למשל, אדם הלך לבית הכנסת, מצא אותה סגורה, ואין לו למי לפנות. אז הוא אנוס. אנוס אומרת אין לו ברירה. אז מדובר באדם כזה. אם כן, מה הדין? אדם נאנס כמו שאמרנו מקודם. והוא אדם, בדרך כלל הוא אדם, שימו לב לשאלה הזאת, כי היא מאוד רלוונטית. אז עוד פעם, מדובר באדם שלא התפלל בציבור, כי הוא אנוס. היה לו איזה מקרה, לא יכול להתפלל בציבור. עכשיו הוא צריך להתפלל ביחיד. אבל מה? הוא תלמיד חכם. וכל העולם מכבד אותו. וכולם מכירים אותו, ופתאום רואים אותו שהוא בא לבית הכנסת היום, מחר, מחרתיים, כל פעם הוא בא להתפלל ביחיד.
בבית הכנסת, הוא רוצה להתפלל בבית הכנסת, הרי אמרנו מצווה להתפלל בבית הכנסת. האם הוא עושה כהוגן? זו השאלה, האם גם עליו חל מה שאמרנו שעדיף לו להתפלל בבית כנסת אפילו ביחיד? הבנתם את השאלה? כן. בתור אדם שהוא תלמיד חכם, שכולם מכבדים, והוא זה מורה דרך, אבל הוא בא לו להתפלל ביחיד בבית כנסת. זה לא עושה רושם טוב אצל האנשים. יש מצב כאן של חילול השם. אז המשנה ברורה כותב שמה באותו סעיף שאמרנו מקודם, סעיף קטן למד ב', שפשוט הוא שאם הוא תלמיד חכם ויש חשש חילול השם אם יבוא לבית הכנסת, בדרך כלל פעם אחת אנשים אומרים בטח היה לו איזה עניין, אבל אם רואים אותו שהוא רגיל לעשות את זה, או אפילו תלמיד חכם שבא תמיד באיחור, אם יודעים את הסיבה לאיחור זה משהו אחר. נגיד הוא נותן שיעור בזמן זה ואז זה משהו אחר, אבל אם יודעים שזה רק מה זה, הוא בא כל יום מאוחר רק בגלל שהוא עצלן, אם הוא תלמיד חכם זה חילול השם גדול. אבל במקרה הזה שאנחנו מדברים עליו עכשיו, הוא בא בשביל להתפלל ביחיד, אין מניין, רק מה, בגלל שיותר עדיף להתפלל בבית הכנסת, אז הוא עוזב את הבית ובא לבית הכנסת, והקהל רואה, אנשים רואים, אתה יודע, הרב הוא בא פעם להתפלל ביחיד, אז מה יותר, האם בשביל, כותב המשנה ברורה, פשוט הוא שאם הוא תלמיד חכם ויש חשש חילול השם אם הוא בא לבית הכנסת אחרי שכבר התפללו, עדיף לו שיתפלל בביתו דווקא. כן, במקרה ושואלים אתכם באיזה מקרה יותר טוב לאדם להתפלל בבית, במקרה של תלמיד חכם שאיחר ובמקום לבוא לבית הכנסת אומרים לו תישאר בבית, יותר טוב, ככה אף אחד לא רואה אותך, אין חילול השם. אז מזה נבין כמה זהירות צריכה להיות לתלמיד חכם שמאחר יום יום לתפילה, ויש דבר כזה בירושלים, אני מכיר דבר כזה. אנחנו רק מניחים שיש סיבה, אבל אם אין סיבה ואתה יודע שזה רק בגלל שהוא רגיל ככה, והקהל רואה ושותק, אתם יודעים, הקהל הוא לא בא להתלונן ומתביישים מתלמיד חכם, נכון? אז הם שותקים, אבל בלב שלהם יש כל מיני רחשי אי נעימות. אם הוא לומד בנגיד. אז אמרנו, אם ידועה הסיבה, בגלל שהוא לומד או בגלל שהוא נותן שיעור או משהו אחר, או שהוא עוסק באיזה מצווה או משהו כזה, אף אחד לא ידון אותו, אין בעיה. אבל אנחנו מדברים כאן שמה זה, העולם שותק ולא מבין מה קורה. הרי הוא he's supposed to teach us how to behave. הוא צריך להיות זה שאומר לנו לשמש דוגמה בשבילנו, ופתאום הוא זה שבא מאחר, אז מה יעשו איזו והכיר? אמנם אם יש כאלה, אם קורה וקרה דבר כזה, שיש איזה תלמיד חכם שעושה את זה, אז בכל זאת צריך לא למהר לדון. שהקהל יודע, כמו שאמרנו, אם הקהל יודע את הסיבה, לתלן בה. ואם לאו, האיחור נמשך יום יום, ואין סיבה מספקת לתרץ את זה, יש באמת חשש לחילול השם. אולי אפילו לפעמים באיזה מקרה מסוים, שיבוא הגבאי יגיד לו, כבוד הרב, לא יפה, אנשים מדברים. אבל בדרך כלל זה נדיר מאוד, איפה תמצא דבר כזה. אבל יכול להיות ויש דבר כזה. נסתפק בזה להיום, נעבור לגמרא.